מגעיל אותי. הטרור של המתנחלים פורח בשומרון, ולא שומעים שום גינוי. הרב אבינר דווקא כתב שהם אנרכיסטים ועוברי עבירה. בסדר. וגינוי? גם מועצת יש"ע וכל רבני ישיבות ההסדר קראו לזה פשע מתועב ומכוער. פשע מתועב, עוברי עבירה. וגינוי? נראה לי ש... רגע, הנה עוד ידיעה. כל רבני ישע התכנסו על ההר הכי גבוה בשומרון וקראו בבת אחת, אסור לפגוע בצהל ומי שעושה את זה, יישרף בגיהנום. ומה? שוב, השטן נגד השמאל. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות, האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שמאמינה בחתירה לאמת, פרפר לאמת ושחייה אומנותית לאמת. ונפתח בכמה ידיעות. מצרים קיבלה בזרועות פתוחות את שגריר ישראל החדש יעקב אמיתי שיעבוד מביתו בקהיר עד להסדרת אמצעי אבטחה ראויים בבניין השגרירות. ממשלת מצרים הודיעה, אין כל סכנה, אמר אמיתי, יכול להיות רגוע לחלוטין בלשכתו שברחוב אל מלך 6 בקומת הקרקע, כניסה גם מהשער האחורי, איפה שאין סורגים על החלון. חבר הכנסת מקדימה גדעון עזרא העלה הצעת חוק לפיה המבעיר אש בשטח פתוח יהיה חייב לחבותה. גורמים בכנסת הופתעו מההצעה וטענו עזרא מנסה לפגוע בזכויות היסוד של כל פוליטיקאי בישראל. ראש עיריית רומא, ג'יאני אלמני, אמר כי גלעד שליט צריך לקבל פרס נובל לשלום. רמטכ"ל צה"ל אמר כי גלעד שליט הוא גיבור ישראל. בשבוע הבא צפוי האום להודיע כי גלעד שליט הוא סמל הרוח האנושית, דוקטור לכימיה והאדם הראשון על הירח. כתבנו חופר שמח מאותת לנו. חופר, מה קורה? אני בבני ברק עירונית, והיה פה כרגע עוד אירוע חמור מאוד של כפייה דתית. יש! זאת אומרת, רע מאוד. מה קרה? אישה שביקשה להיכנס לשירותי הגברים, נעצרה בכניסה על ידי גברתן שאמר לה, אסור לך להיכנס לכאן. אני לא מאמינה. אסור לבן אדם לעשות פיפי רק בגלל שהוא אישה? אבל זה שירותי גברים, לא? אז אתה תומך בהדרת נשים? לא, אני לא אמרתי את זה. סקסיסט. אפרטייד. נכון, רונית? אפרטייד. נכון, חופר, כל הכבוד. אנחנו נחזור אליך בהמשך. ולנושא הבא, בנק לאומי ביטל את תחרות העמותות, בפרס הראשון אמור היה להיות 200,000 שקלים. זאת לאחר שמזכ"ל שלום עכשיו איים לעזוב את הבנק, יחד עם רבים מאוהדיו, אם לא תיפסל, עמותת אם תרצו. שלום ליריב גוגלהיימר. במתנחלים נלחמנו, לנו הניצחון, פרח אל פרח. יריב, ערב טוב. שלום רונית, ערב נהדר, לימדנו את המתנחלים האלה, לקח, רונית, עמותה חינוכית, הצחיקו אותי. אבל גם אתם מוגדרים כעמותה חינוכית. אז מה? אז למה הם לא? מה אתה משווה, אלחנן? הם אי פעם ארגנו הפגנות נגד ישראל בחול? הם אי פעם התלוננו על חיילים בבית הדין בהג? הם אי פעם יזמו חרם על מוצרים ישראלים? עמותה חינוכית ממש. ומה עם עמותות לאימוץ ילדים או עמותת עזרה לזולת? תראה, ילדים אני לא מבין למה צריך. הם נורא דביקים וכל הזמן רוצים גלידה. ואיך אמרת, הזולת? כן. לא יודע, בחיים לא שמעתי עליו. אז אתם עכשיו חוגגים. כן, מגיע לנו נס. נס חנוכה קרה לנו. כמו אז, היהודים למדו לקח. לא, אז היהודים ניצחו. באמת? אז, רגע, אז על מה החג? איך שאם תרצו שם יתבאסו, יש לי חנוכה שמח יעשו. הם הבינו מי האדונים, וניצחתי גם את הבנקאים. איך הם נסו, מי דרדסו, רק בגלל שבתקשורת מיוחסו. או יעשו, גם אם נחסו, יש לו צדק וחשבון פתור ממס. אופה אופה, אופה אופה, יש לי בן משווה אירופה. אופה אופה, אופה אופה, תמיד נחלים לזרוקה. אופה אופה, אופה אופה, יש לי בן משווה אירופה. אופה אופה, אופה אופה, מי יעז לומר לספור.
החיות לחיות נמאסו, אתיופים ונכים מאסו, גם נשים מוכות או נזקקים, ניצולי שואה, ילדים חולים, מה נכנסו כשיכעסו, זה ממש מעניין לי את הפוסטצו, הסו, מה וג'רסו, אם יש כסף קל וגם פטור ממס, הוא אופה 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 יש לי בן איש באירופה אופה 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 תמיד נחלים לזרוק אופה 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 יש לי בן איש באירופה אופה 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 מי יעז לומר לי סטופ אופה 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 יש לי בן איש באירופה אופה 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 כי אסור לומר לי סטופ אופה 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 היי אופה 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 היי תשאיר איתנו את ה... זה לא השיר הזה. יוד גינגריש ממועמדי המפלגה הרפובליקנית לנשיאות עורר זעם ברשות הפלסטינית לאחר שאמר כי הפלסטינים הם עם מומצא. בהנהגה הפלסטינית אמרו כי גינגריץ' מנסה להכחיש את ההיסטוריה והוסיפו, מכמונו מבין בדברים כאלה. עיריית ירושלים הורתה מטעמי בטיחות לסגור את גשר המוגרבים המוביל להר הבית ולבנות גשר אחר. בעולם המוסלמי הגיבו ההמונים בהפגנות זעם ושרפו את דגלי ישראל וארצות הברית. עיריית ירושלים הודיעה כי היא שוקלת לפתוח מחדש את גשר המוגרבים המוביל להר הבית. בעולם המוסלמי הגיבו ההמונים בהפגנות זעם ושרפו את דגלי ישראל וארצות הברית. חוקרים מאוניברסיטת קיטו באקוודור גילו זן חדש של צפרדי הננסית אדומה. בעולם המוסלמי הגיבו המונים בהפגנות זעם ושרפו את דגלי ישראל וארצות הברית. יש לנו איתות מחופר שמח, כן חופר. אתם לא תאמינו, זה עובר כל גבול. מה, מה? ילדה בת 9 בלבד, ואני מדגיש, ילדה קטנה, ביקשה לעשות בר מצווה בבית הכנסת, אחריו המקומי אמר לא. להעליב ככה ילדה קטנה? מתי נפסיקו עם זה? כנראה בבוא המשיח. זה כאילו, זה בהפוך, זה גם אמונה דתית, אז זה כאילו בהפוך. זה מזעזע אותי בכל פעם מחדש. למה ככה, אורנית? יש לי גם בדיחות טובות. לא, הדתיים האלה. אבל זה לא שייך לאפליית נשים, זה... אהה! מה, אני נגד אפליית נשים, באמת, תנו לי להסביר. ולמה אתה אומר אפליית נשים? למה לא גברים? לא נעים לכם? מה? ולמה אתה אומר לי מה? כי אני אישה? אני... לנושא הבא. מה קרה חמודה? למה את עצובה? סתם, בעיות בעבודה הבא. ספרי לי. את יודעת שלי, את יכולה לספר הכל. אני כבר 3 שנים באותו תפקיד. את סיוון קידמו למחלקת לקוחות. אורי קיבל העלאה. רק אני תקועה. אני מבין. אני באמת כל כך משתדלת, אני עובדת טוב. למה לא מעריכים את זה? חמודה, את כל כך צודקת. אז למה את לא עושה את מה שכולם עושים? מה, מחפשת עבודה חדשה? חלילה. לוקחת קורס מקצועי? מה פתאום? זה לוקח הרבה זמן, ומי יודע אם זה יעזור? אז מה לעשות? תרביצי לחיילים. אם לא תרביצי לחיילים, איך יראו שאת צודקת ושאת בסדר? אבל להרביץ, אני לא יודעת, זה... אני לא בנויה לזה. למה את תמיד חייבת להיות יוצא דופן? מי היום לא מרביץ לחיילים? השמאלנים, הימנים, הערבים, המתנחלים, המפגינים, כולם מרביצים לחיילים, ורק את נשארת מאחור. ואם הם ירביצו לי בחזרה? מה פתאום? אסור להם. ואם הם ירו בי? השתגעת? אסור להם. ממתי חיילים יורים? אז למה יש להם נשק? כדי שתוכלי להרביץ להם. כמו כולם. לפחות תזרקי אבן. תרקי עליהם, תקללי אותם, משהו. הרי הם שם בשבילך. מותק, את חייבת להתעורר. טוב, אבא. אני אעשה את זה. מבטיחה? ממחר. יופי. יופי, חמודה שלי, שתדעי לך שככה המדינה מתקדמת. עבודה, טכנולוגיה, מכות לחיילים, זה מה שעושה אותנו למדינה יציבה כל כך. כן? רק שמדינות ערב לא יתקיפו אותנו שוב. הם לא יעזו. יש לנו צבא.
נסיים בידיעה משמחת. גוגל מציעה 20 מיליון דולר למתחרים עצמאיים שיצליחו לבנות חללית, להנחית אותה על הירח ולהחזיר אותה לכדור הארץ. נמסר כי גם ישראלים מתכוונים להשתתף בתחרות, ואף הזמינו לצורך זה אדם בעל ניסיון רב כאסטרונאוט. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסור פנים. עיתונות אמיצה.